יש לנו קוד, אנחנו יכולים להסתכל עליו, אנחנו יכולים לעבוד איתו, אנחנו יכולים לשלוח אותו ל-ChatGPT ולהגיד לו תשפר לי אותו, אנחנו יכולים לעשות הרבה דברים. אבל כשאנחנו מדברים עם LLM'ים או עם סוכני AI שמתבססים על LLM'ים, יש לנו פה black box, יש לנו פה משהו שאנחנו מכניסים לו input, יוצא output, אנחנו לא יודעים מה קורה בפנים. וזה משהו שאנחנו כאנשי תוכנה לא יכולים לקבל, אסור לנו לקבל. אז מה זה evaluation? במשפט מאוד פשוט, זה המשפט הכי פשוט שמצאתי על הנושא, הרעיון הוא לקחת איזושהי היפותזה ולוודא אותה עם נתונים אמיתיים. אנחנו עוד נחזור למשפט הזה. יופי. אז המטרה שלנו עם הכלי הזה או עם כלים של אבלואציה של LLM'ים, זה להתייחס לכל שינוי בקוד, כל שינוי עם הסוכן AI, כמו ממש מעבדה, כמו ניסוי שהוא מדעי ואמיתי, ואנחנו עוד שנייה נראה איך עושים את זה. מה שאתם רואים פה זה flow רגיל. מה שהפלואו הזה עושה, הוא מוריד תמונה מאיזשהו גוגל שיט, ולוקח את התמונה ומנסה להבין מה יש בתמונה, איזה תווים יש בתמונה. מאוד מאוד פשוט. אז מה שקורה, הפלואו שלי, העבודה שאני רוצה לתת לו, זה לעבור שורה שורה, ללכת לתמונה שאתם רואים בעמודה C, ובעצם לעשות לה OCR, פשוט מאוד. זו המשימה שנתתי לו, היא מאוד מאוד חשובה, ואני רוצה להבין איך היא עובדת. אז בואו נחזור שנייה לפלואו, נפרק אותו שנייה. אז יש לנו את ה-Regular Workflow, בעצם זה פיצ'ר מגוגל, ברגע שמתקבל המייל. האג'נט מוריד את התמונה, עושה איזושהי, רואה את הפרומפט בסיס, extract exactly what you see, כל מיני פרטים שנתתי לו בפרומפט, עושה evaluation, בודק אם יש פה evaluation באמת, אם לא, ובפלואו הרגיל זה לא קורה, הוא פשוט מעדכן את השורה ושולח לי מייל אחרי שהכל בוצע. סופר סופר פשוט, זה use case מאוד פשוט. מה קורה ב-evaluation? כשאני מפעיל את הטאב שנקרא evaluation, אני בעצם בודק מה קורה ולא מעדכן את זה ישירות פה, אלא נותן ל-evaluation לעדכן את זה ישירות בגוגל שיט. קצת ארטילאי, בואו נראה את זה עובד בזמן אמת, אני מקווה שתצליחו לראות. אז אני הולך פה לטאב שנקרא evaluation, זה הטאב הכי ימני, ולוחץ למעלה מצד ימין על run test. מה שיקרה עכשיו, הוא ילך שורה שורה, והוא יעשה את המבחן, הוא בעצם יריץ את הסוכן, ולכל אחד מהתוצאות שהוא נתן, הוא ייתן ציון. עכשיו אתם תראו, זה לאט לאט ירוץ, ולמטה יש לנו את הציון המצטבר, הציון הממוצע של כל הארצות. הציון הזה, למי ששאל, זה אלגוריתם. אלגוריתם שכתוב בקוד, זה גם יכול להיות LLM as a judge, שנותן לי ציון כמה ה-OCR שלו טוב אל מול התוצאה האמיתית. זה הכל. בסדר? יש פה 10 רשומות כדי שזה ירוץ מהר. אחר כך נדבר על הגדלים שאנחנו צריכים להריץ בשביל פרודקשן, שזה מאוד חשוב. יופי, אז אמרנו שאנחנו רוצים להתייחס לסוכני AI שלנו, ל-Agentic Workflows, כמו ניסויים מדעיים אמיתיים. אז הרצנו את כל הניסוי שלנו, ואני יכול ממש להיכנס פה לתו ולראות בדיוק מה קרה בכל תוצאה. כמה הוא היה קרוב, כמה טוקנים יש לי בפרומפט, וכמה טוקנים יש לי במה שקיבלתי. רואים סדר גודל שבין 10 ל-11 טוקנים במה שקיבלנו. שזה טוב אם אנחנו מריצים Workflow ואנחנו רוצים לדעת כמה הוא עולה לנו, כל הרצה. זה מאוד מאוד חשוב בפרודקשן. ואנחנו יכולים לראות את זמן ההרצה, והסקור. אפשר לראות פה את ההרצות שלי על פני זמן. עכשיו, למה זה טוב? כי אני טוען שהכי טוב להשתמש ב-ChatGPT, אבל ליאון טוען שהכי טוב זה Gemini 2.0. איך אנחנו בוחנים את זה בפרודקשן? אז בואו נבחן את זה, נכון? אז מה אנחנו הולכים לעשות? אנחנו הולכים ללכת לאדיטור שלנו. ובמקום לחבר את 4O מיני, נחבר את 2.0 פלאש. נלחץ על Save. נלך ל-Evaluation, ונריץ שוב את הטסט. סליחה? הכל שמור לנו בלוגים. הכל מעל 90 היום. אנחנו נראה את זה, אנחנו גם נראה את ההשוואה באותה טבלה.
אז עכשיו הכל ירוץ. הופה, יש לנו ראשון של 100. ליאון, לא, עבודה לא רעה, ליאון. נהדר. אז אמרנו שאנחנו הופכים את זה לניסוי מדעי, אז אנחנו יכולים לראות את ההרצה הזאת אל מול ההרצה הקודמת. קודם כל, שימו לב שההרצה הזאת הייתה גם בציון קצת יותר גבוה, ממש קצת יותר גבוה. אני עשיתי קצת תקריב, אבל ה-execution time, שימו לב, אם זה רץ בפרודקשן, תראו את ההבדלים ב-execution time. זה מאוד מאוד משמעותי שזה על סקייל של עשרות אלפים. אז מה זה evaluation? בסדר? מה זה evaluaציה של מודלים? מה שאמרנו, יש לנו היפותזה, ChatGPT 4.1 מיני יותר טוב מג'מיני 2.0 פלאש. אנחנו בודקים אותה על דאטה אמיתי ורואים האם זה נכון. אנחנו מתייחסים בעצם לאג'נט כמו, או לאג'נטיק וורקפלואו, כמו ניסוי מדעי אמיתי. שאלה מאוד חשובה. למה זה כל כך שונה מטסטים רגילים על קוד? למה? מה חשוב פה? הדבר הראשון זה שאנחנו מדברים פה על קופסה שחורה, בסדר? בקוד אין לנו קופסה שחורה. נכניס אינפוט מסוים, יכול להיות שנקבל כמה אוטפוטים שונים. הדבר השני זה ההסתברות. האוטפוט שלנו הוא איזשהו סכמה הסתברותית שמבוססת גם על הסתברות התפלגות כזו או אחרת, גם על טמפרטורה וגם על הקונטקסט שנכניס לו. הסיבה השלישית זה שהמודלים משתפרים. ה-2.0 שלפני חצי שנה זה לא כמו ה-2.0 של היום. אנחנו צריכים לבחון את זה לאורך זמן, אנחנו צריכים לוודא שמה שרץ בפרודקשן עדיין ירוץ בפרודקשן. והסיבה הרביעית, אנחנו חייבים לשים לב שאנחנו גם מדויקים, גם קונסיסטנטים, אנחנו רוצים לוודא את הזמנים כמו שראינו, ואת העלויות. אוקיי? מספר הטוקנים יותר גבוה, יותר עלויות, השוואה בין מודלים זה דוגמה אחת, אבל יש לנו עוד עשרות טולים שאנחנו יכולים לבדוק, וזה מאוד מאוד חשוב. מה עוד יש לי פה? מעכשיו, היו פה שניים אמיצים מאוד מהקהל שהשתמשו במודל, מעכשיו, לפני שאתם עולים לפרודקשן, חייב לעשות evaluation. זה יקפיץ לכם את הביצועים בעשרות מונים, אז זה איזושהי הבטחה שאנחנו עושים בינינו, זה מאוד חשוב. שקופית אחרונה, בזה אני אסיים. כמה דאטה אני צריך לבדוק, בסדר? זו שאלה שהיא כלל אצבע כזאת, כי זה מאוד מאוד תלוי ב-use case, אבל ההמלצה שלנו ניתן. אם אנחנו עושים POC, אנחנו מדברים על בין 50 ל-100 דוגמאות. פה עשינו 10 דוגמאות, כי זה די קל ורצינו לרוץ יחסית מהר, אבל אני עכשיו רוצה לעשות POC לכלי אישי שלי, מה שאני רוצה שיהיה, בין 50 ל-100 דוגמאות. לעשות איזו בחינה, לראות שאני בכיוון בכלל. רוצים פרודקשן? בין 250 ל-750 דוגמאות. היום, כשאנחנו רואים תוצאות בחירות של מכון מנו גבע, אנחנו מסתכלים, רגע עם הלצלם, יש עוד חלק השקופית, התוצאות בחירות של מנו גבע מבוססות על סדר גודל של 500-600 מצביעים, אני חושב ש-750 דוגמאות זה מספיק סבבה בשביל סוכן AI בפרודקשן, ועכשיו אפשר לצלם, כשאנחנו מדברים על אייג'נטים שהם מאוד מאוד חיוניים, חייבים להגיע מעל 1,000 דוגמאות. זה המינימום של המינימום, כי אנחנו רוצים באמת לסמוך עליהם ולוודא אותם, וזה סופר קריטי. שאלות? כן. זה ה-expected output, בסדר? זה מה שאני מצפה שיהיה, אני יודע שזה נכון. אני הזמתי את זה לפני, בדאטה סט שלי. זה מה שיצא לי בפועל. בסדר? זה השוואה. אז פה ספציפית השתמשתי בנוד של קוד, כי זה קוד די פשוט לבדוק, לעשות את ההשוואה. אפשר לראות, זה JavaScript, מאוד קל. כתבתי לקלוד והוא פשוט כתב לי את זה. אפשר לשים את זה LLM as a judge. כוכבית, זה מה שאמרת, הנודים, כל הנודים האלה מתממשקים רק לגוגל שיט כרגע. בסדר? NA10 יודעים, זה בטיפול, הם רוצים לעשות משהו אינטגרלי בתוך המערכת, אבל זה ייקח להם זמן. משהו שאל למי שלא שמע, זה אם אני מריץ את הבדיקה, אני מבזבז יותר טוקנים. התשובה היא שזה עובד בדיוק כמו קוד בדיקה של דאטה סט. כאילו, גם היית מריץ את זה בפרודקשן, ויוצא לך שורה אחת, זו אותה שורה כמו שאתה עושה את זה בבדיקה. טוב, תודה רבה. תודה לכם.